ועכשיו אנחנו עם יושב ראש מפלגת זהות, משה פייגלין. בוקר טוב, משה. בוקר טוב, רינו. התגובות לספר לא רעות בכלל. חיכית לזה? האמת היא, זה הפתיע אותי. אתה יודע, האנשים אמרו לי, מה אתה משקיע בספר מצאת? תשים עוד שלט ברחובות. אני התעקשתי, כי יש למפלגה שלי תוכן. 340 עמודים של מצע רציני, עמוק, שנמכר בחנויות הספרים, ולא רק נמכר, אלא הופך להיות בסט סלר, הראשון בקטגוריית ספרי העיון, בצומת ספרים, לא יאומן. לא, לפי דעתי זה כל החבר'ה שלך שממהרים לקנות בשלב הראשון, בוא נראה את זה בשבוע הבא, מה קורה עם זה. תשמע, אם זה נכון, אז באמת... יש לך הרבה חברים. זה אורגני, זה אמיתי, אני מסתובב, אני רואה, אני גם רואה את הנתונים מההוצאה. אמר לנו אחד הבכירים בהוצאה, אם זה הסיפור, אתם הולכים להיות הפתעת הבחירות הבאה, אין בזה ספק בכלל. אתה מאמין? אתה התחלת להאמין לסוקרים בזמן האחרון, משה פייגלין? אתה יודע מה, דווקא מהמקום שבו אנחנו כבר נמצאים בחמישה מנדטים בסקרים הכי רציניים והכי מפורסמים, אני מעדיף להמשיך לא להאמין לסקרים ורק להסתכל על המציאות. והסיפור של המחירות של ספר המצע של זהות הוא הרבה יותר מסקר בעיניי. אתה רואה כמיהה של הציבור הישראלי לתוכן, למישהו שמכבד את האינטליגנציה שלו, זה אותי זה מרגש. תגיד, אתה נכנס לכל הסיפור הזה של גוש הימין, מנסה להתחבר אליו, עושה פעולה כזו, פעולה אחרת? ממש לא. כלום? הגוש לא מעניין אותך? לא, ולא שאני מסתיר את דעותיי, אני נאמן לארץ ישראל, לא לאיזשהו גוש. מה, תגיד לי, בוא נאמר ככה, אחרי שהגוש הזה הביא לנו תבוסה מפוארת בעזה רק לפני כמה חודשים, ועכשיו משלם פרוטקשן לחמאס כל חודש כדי לשמור על השקט עד לבחירות, אז אני צריך להיות נאמן לדבר הזה? אני אגיד לך עוד משהו, רינו. כולם מדברים על הגוש, נו, פייגלין, אתה לא יכול להיות כל כך יוצא דופן. אבל זה מה שיעשה לזהות. שזהות זה באמת לא זורם עם הכולם הזה. אנחנו באים באמת לייצר כאן בשורה חדשה. כל הגושים האלה באמת מעניינים כסבתא שלי. זה לא רלוונטי, כל הדיבור הזה של שמאל וימין ודתיים וחילונים. לא רלוונטי? שמאל ימין לא רלוונטי? תשמע רינו, מה שאנחנו רוצים, מה שזהות הולכת לדרוס זה את משרדי האוצר והחינוך, לא הביטחון והחוץ. כן. ואני אגיד לך משהו שלא תכננתי להגיד, כי קשה לימין, לגוש, קשה לקלוט אותו. אבל אני יודע היום מידיעה ברורה, שהסיבה שהבחירות האלה הוקדמו, זה בגלל שמיד לאחריהן, נתניהו הולך לייצר משא ומתן לירושלים. וזה מה שהם הולכים לעשות עם הגוש שלהם, כל הימין הזה, הולכים לחלק... רגע, משה פייגלין, אתה אומר את זה ברמה של ידיעה או הנחה? אתה מניח שתהיה... ידיעה ברורה, ומהמקורות הכי מוסמכים שיש. זאת הסיבה שנתניהו הקדים את הבחירות, כי טראמפ לא רצה להמתין יותר עם התוכנית הזאת, וזה הסיפור פה, וכל גוש הימין שרץ לתת לנתניהו תמיכה, צריך לדעת בדיוק למה הוא תומך, וזה בדיוק הסיפור שהיה עם סיני, ובדיוק הסיפור שהיה עם גוש קטיף, כרגיל, הפתקי מחל, והגוש שמתגבש כדי לשמור את שלטונו, בסוף הוא זה שיחלק את ירושלים, לא עלינו. אז תפסיקו לבלבל לי במוח על הגוש שלכם, הדיון הזה לא רלוונטי, מה שאותי מעניין כרגע, זה לשלושה ילדים שלי שכבר נשואים, וכולם אקדמיים ועובדים קשה, ואין סיכוי לקנות דירה, יוכלו לקנות דירה. ושל הדור הצעיר שעובד הכי הרבה שעות במערב, מרוויח הכי פחות ומשלם הכי יקר היום, יוכל לגמור את החודש, ולא באמצעות הגרלות וסוציאליזם של כחלון, אלא באמצעות שוק חופשי אמיתי. זאת הבשורה של זהות. אבל נראה לי אתה יכול לייצר חיבורים עם ההגדרות האלה שלך. אני רואה לא מעט מפלגות שהיו יכולות להתחבר, גם גשר של אורלי לוי פתאום, גשר של אורלי לוי זה דיפ סטייט, הרבה מעורבות של המדינה. אנחנו רוצים להוציא לנו את המדינה מהזרידים, היא רוצה כמה שיותר מדינה. אורלי לוי שהיא חמודה, אני מת עליה, היא חברה שלי,
מהכנסת וזה, אבל היא ממש לא הפתרון, היא נמצאת במרחב של הבעיה. הרעיונות שאורלי לוי מייצגת בתמימות, זה לא כועס עליה, אלו הרעיונות שהביאו את הכלכלה הישראלית הפורחת לכיסיהם של חבורת פרוטקציונרים ומקורבים, שהם אלו שגורפים את כל... אז באופן הזה, משה, מי יהיה שותף שלך נגיד במערכת בחירות או אחרי מערכת הבחירות? אם מי תלך, הרי אתה לא תקבל 40 מנדטים. קודם כל 40 מנדטים כנראה שעדיין לא, אבל זה בהחלט הולך להיות הפתעה גדולה, איך אומרים, read my lips בעזרת השם, זה דבר ראשון, ואנחנו נלך בפשטות, עם מי שאת ספר המצע שבו פתחנו, יאפשר לנו לקדם הכי רחוק, בלי שום קשר לגוש כזה או אחר. כן. משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, אנחנו כבר חייבים לסיים, אבל יש לי עוד איזה 100 שאלות, אז אני מרשה לעצמי במהלך הדרך עד ליום הבחירות לחזור ולפנות אליך ולהיכנס יותר עמוק למצע. משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, תודה רבה לך. תודה רינו.